השתבח הבורא בכל עולמות. שבוע טוב לכולם, שבוע טוב, וליום הנביא זכור לטוב. שדי יברך את כולם לחיים ארוכים, תהיו תוקנים, גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, תורה ויראת שמיים, וסייעתא דשמיא גדולה. בכלל עמו ישראל, אדוני צבאות יגן עליכם, אדוני צבאות יגן עלינו לעולם. אמן ואמן כן ירצון. אז יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתה, ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לאמא רחל, השכינה הקדושה, לירושלים טובבה, נשמת משיח צדקנו, לצדיקים הגבורים פה, בעזרת השם יתברך, לרבי חיים סינואני, זכר צדיק וקדוש לברכה, סנגורם של ישראל, זכר צדיק וקדוש לברכה, יהיה מליץ טוב עליכם ועלינו אלף המגן לעולם, אתם שלום, אתכם שלום, כל אשר לכם שלום, אמן ואמן כן יהי רצון. נעלה בתשובה כולם ביחד, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם. חטאתי. חטאתי. עוויתי. עוויתי. פשעתי. פשעתי. והריני מתחרט. והריני מתחרט. חרטה גמורה. חרטה גמורה. והריני מקבל עליי. והריני מקבל עליי. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם יתברך. מצוות עשה. מצוות עשה. של התשובה. כמו שכתוב בתורה. שבת עד אדוני אלוהיך. ושמעת בקולו. נגיד פסוק בסוף תענו אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. אנו ליה וליה עינינו, הכל אל החי העולמים, אמן. בעזרת השם יתברך, נזכה ללמוד פה על הציון הקדוש של הרב חיים סינואני, זכר צדיק וקדוש לברכה, לצדיקים הגבורים פה. בעזרת השם יתברך, עליהם השלום, זכותם יהיה מגן וצינה על כל בית ישראל, והכל יהיה לכבודם, לעילוי נשמת כל מתי עמו ישראל. רוח אדוני תניחם בגן עדן, וכל בני ישראל שרובים מהם בכלל הרחמים, סליחות וכן ירצו ונאמר אמן. וגם לכבודו של מרן רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יהיה מגן וצינה עלינו ועליכם, והרבנית מרגלית אשת מרן, אמן ואמן. בעזרת השם יתברך יש עניין גדול ללמוד כל מוצאש זוהר.
כתוב שמי שלומד זוהר במוצאי שבת זוכה, והזוהר הקדוש מאיר עליו כל השבוע כולו, בעזרת השם. ועל ידי זה זוכים לראות ניסים ונפלאות בסייעתא דשמיא, בפרט במוצאי שבת, שזה מגיד מראשית אחרית, מתחילה עד הסוף, עד עוד כניסת שבת, עד כניסת שבת בעזרת השם, וחוזר חלילה שוב פעם מוצאי שבת, עד כניסת שבת. לכן יש עניין ללמוד דבר רבי שמעון בר יוחאי, בפרט פה על הציון של הצדיק, בעזרת השם על ידי זה מתבטלים הגזרות הקשות והרעות, וממש זוכים לראות ניסים ונפלאות. אז אנחנו נגיד איזה מאמר מרבי שמעון בר יוחאי, בעזרת השם יתברך, וזכות התורה והזוהר הקדוש יעמוד לכם ולכל בית ישראל ולנו לעולם אמן. השיעור יהיה לעילוי נשמת ליאם בן לורן, זכר צדיק וקדוש לברכה. זה התינוק צדיק וקדוש שמעולם לא חטא, נשמתו עדן צרורה בצרור החיים, יהיה מליץ טוב בעדנו ועד כל עמו ישראל, אמן. ויהיה ברכה והצלחה ונחמה גדולה בבית, ישועות ניסים ונפלאות, אמן. וצדיק עילוי נשמת ורדה בת תמר, דוד בן תמר, גילה הרב, עילוי נשמת גילה בן מושגן, בת מוכתרם, עילוי נשמת גלית גיטה בת מזל, רוח אדוני תניחם בגן עדן בכל בני ישראל השבויים בכלל הרחמים סליחות וכן ירצו ונאמר אמן. בסייעתא דשמיא, אני קורא דברי הזוהר הקדוש ואני אסביר. בסייעתא דשמיא, יהי רצון שהכל השם יחוד קודשה ברכו שווינטל, יחדה השם אותי עוד אותי בו דבר בתי בחודה שלי משם כל ישראל, אמן ואמן כן יהי רצון. אומר הזוהר הקדוש בעזרת השם יתברך, כן, ויעיר גם על רבי יאיש היקר, רבי יאיש בן שמעון בן רוזי והרב ארנון, בעזרת השם ארגון צמח שבי, בעזרת השם יעשה חיל גדול בארץ ובחוץ על הארץ, אמן ואמן. כתוב בזוהר הקדוש בעניין של הבדלת החול מהקודש, עניין של מוצאי שבת שעושים הבדלה. נגיד זוהר, נסביר קצת את הדברים, נראה כמה חשוב ואיזה הכנות אדם צריך לעשות מוצאי שבת, כדי שבעזרת השם יזכה לשבוע טוב וינצל מכל הפורנויות, מכל הגזרות הקשות והרעות. אומר רבי שמעון בר יוחאי, לבטר דנפיק שבתה, כאשר יוצא השבת, בא הברנש להפרשה בין קודש לחול. צריך האדם להיזהר מאוד להפרשה בין קודש לחול, להפריש, לעשות הבדלה, זה הכוונה הפרשה. להבדיל בין קודש לחול, אמאי, דעה התייעיב רשו לממנה דלתתה, לשלטעה על אלמה, ובכל עובדין דעלמה, להחזעה ייחודה באתר קדישה וקדושה אילה, להפרשה לתתה מייחודה אילה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, דעה התייעיב רשו לממנה, ניתן רשות לממונים, למטה לשלוט על העולם, והם החיילים של המלאך, בבחינת שליטתו והנהגתו על ידי 70 שרי אומות והחיצונים השולטים בימי החול, ובכל עובדין דעלמה, והם שולטים בכל המעשים בעולם, להחזעה ייחודה באתר קדישה בקדושה אילה, להראות ייחוד במקום קדוש הוא המלכות, ולהפרשה לתתיים ייחודה אילה. אומר הזוהר הקדוש שבזמן מוצא שבת קודש נמצאים כל המעשים של כל השבוע בידי המלאכים, הכל נגזר מה יהיה ואיך יהיה לפי המעשים של האדם, ומי שזוכה לעשות את ההבדלה הזאת הוא זוכה להיבדל מהכיתות הרעות של המלאכי חבלה. תראו מה אומר הזוהר הקדוש, מדהים. זאת אומרת שאם אני מקיים מצוות הבדלה במוצאי שבת, או אני שומע מאחרים, או שאני מבדיל או אני שומע מאחרים, אומר הזוהר הקדוש אתה נבדל מכיתות מלאכי חבלה, מהסית רעך, מהתומה, מכל הגזרות הקשות והרעות, ואז נדבק למלאכי השרת, בבחינה של כי מלאכה ויצא ולך, לשמורך בכל דרכיך, לזכות לפרנסה טובה, לבריאות, לשלום בית, לרפואה, לשמחת חיים, לעקור ממך כל חרדות, כל בעלה, כל פחד, על ידי ההבדלה הזאת. לכן הבאנו את פרקי רבי צדוק, בפרקי דרבי אליעזר, הבאנו את רבי צדוק פרק חף, כל שאינו מבדיל על היין, במוצאי שבת ואינו שומע מאחרים, זאת אומרת הוא לא מבדיל והוא גם לא שומע מאחרים. אומר רבי צדוק, אינו רואה סימן ברכה לעולם. וזה ההמשך של הזוהר שלנו. אינו רואה סימן ברכה לעולם.
אם לא מבדיל על היין במוצאי שבת ולא שומע גם מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. וזה אפילו אם הוא שומר שבת כלחתה. אבל הוא מערבב. מערבב את האורות, לוקח את האור של הקודש, של שבת קודש, ונוטע אותו בקליפות למטה למטה חס ושלום. לכן הוא לא רואה סימן ברכה לעולם חס ושלום. לכן אחים יקרים צריך לדעת שכל מוצאי שבת אדם יבדיל גם בתפילה וגם על הכוס. מי שזוכה ומבדיל גם בתפילה וגם על הכוס, יראה זרע ויאריך ימים. ינוחו ברכות על ראשו, אומרת הגמרא. איזה ברכות? חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ופואה וגולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה. אומר 11 מיני ברכות. לספור אותם חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ופואה וגולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה. 11 מיני ברכות. כנגד צורי, ציפון, חלבנה, אבונה. יש בזה הרבה עניינים להכניע את הקליפה. כמו שהכתורת מכניעה את המגפה ואת המוות ואת המיטות הרעות וכל מיני מחלות ואסונות לא עלינו לא עליכם, ככה אותו דבר בסייעת הדשמי השם ישמור עליכם, אותו דבר שאדם זוכה להבדיל על הכוס במוצאי שבת, זוכה להתחבר ולהתברך מ-11 מיני ברכות, כמו שכתוב בזוהר הקדוש לרבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו ועליכם אלף המגן לעולם אמן. ממשיך הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון בר יוחאי, ולברכה על נאורה דאשה, ויברך גם על האש במוצאי שבת. בגין דכל אשין אחרנין, התתמרו ותגניזו ביומה דשבתה. כל סוגי האש, כולם נגנזים ביום השבת. בר אישה חד קדושה אלא עד את גליה. חוץ מאש אחת קדושה שמתגלית, והתקללה בקדושה דשבתה, והיא נכללת בקדושת שבת. וכעד האיש העד גליה, כל אישין אחרנין התתמרו, התגניזו כמה. אומר הזוהר הקדוש, יש אש אחד שהיא נשמרת בקדושה, ויש אש שהיא נמצאת, לא עלינו לא עליכם, מצד הדין, מצד הדין. חס ושלום אדם שמחלל שבת, כתוב בזוהר הקדוש, אש של גיהינם בוערת אפילו בשבת. תראו מה זה רחמנא ליצלן. מי ששומר שבת, בעל מדן, יזכה לנוח גם בעלמא דעתה. גם בעולם הבא יזכה לנוח בשבת. אבל מי שמחלל את השבת חס ושלום, אומר רבי שמעון בר יוחאי, נשמתו יורדת למטה למטה, והיא בצער גדול גם בשבת. רחמנא ליצלן. לכן אומר הזוהר הקדוש, יש אש שהתקללה בקדושה דשבתה, וכד היא אישה את גליה, כל אישין אחרנית תמרו ותגניזו כמה. והאישה ידע כדעד יצחק, נתלעתה על גבי מטבחה. איזה אש הזאת, האש המיוחדת? אומר הזוהר הקדוש, זו האש הייתה לוהטת על גבי המזבח בזמן העקדה. על ידי זה נדחים כל הדינים והחיצונים ממנה. זאת אומרת, על ידי שמירת שבת ומצוות הבדלה, שזה היה בעת טליה. מה זה היה בעת טליה? מי שמחלל שבת לא יכול לעשות הבדלה. מישהו בא אליי, אמר לי הרב, וואלה, חיזקת אותי. וואלה, מאום ואלה, אני מתחיל לעשות הבדלה. אמרתי לו, צדיק, אתה שומר שבת? הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, אז גם הבדלה אתה לא יכול לעשות. אתה לא יכול להגיד, ברוך אתה עדו, המבדיל בין קודש לחול. כי עשית את השבת מה? חול. אז איך תגיד המבדיל בין קודש לחול? הפוסקים אומרים, זה חז ושלום ברכה לבטלה. לכן אם אדם לא יקבל על עצמו לשמור שמירת שבת כמו שצריך, עזרת השם יתברך, אז גם האש הזאת, לא עלינו, לא עליכם, תהיה בוערת בעולמות העליונים. אומר הזוהר הקדוש בגין כך, באי לברכה על נאורה דאשה. לכן מוצאי שבת מברכים על האש. לברך על האש במוצאי שבת. והאישה לה באה אישה, דחול אל האישה דשבת. והאש הזו מאש של חול. חז ושלום נתחלל שבת על ידי הדלקתו. חז ושלום האש הזאת שורפת. אם זה אש שנעשתה חז ושלום בשבת, אז אין מה לברך גם על האש. הוא לא יכול להגיד בורא מורה האש, כי בשבת הוא כבר ביער את האש. והאי אשה יהיו אשה דנפיק מהו אשה דלעילה. אומר הזוהר הקדוש, וזו האש יוצאת ממקום גבוה מלמעלה. ודאי אשה דסביל אשה, זה אש סובלת אש אחרת. אש של שבת קודש, האדם שומר לא לדליק את האש. היא מחלה אש של גבורות, אש של דינים, אש של מחלות, של אסונות, של צרות, של עוני בר מינן.
האש של השבת היא עולה על הכל. אש דקדושה, יש אש מצד הקדושה, ויש אש מצד הסתרא אחרא. לכן אומר הזוהר הקדוש, האש של הקדושה מנצחת את האש של הגבורות, של כל הדינים. הדינים נכפים, נכפים הכוונה כפייה לסתרא אחרא. נכפים הכוונה שהם מתכופפים תחת הקדושה. ולכן אין להם שליטה. הם לא יכולים לשלוט באדם, כי אדם שומר שבת. אדם מברך, מקדש, מתפלל, לומד, מענג את השבת, עושה צדקות ברוך השם. גם בשבת עושים צדקה. שאמר לי, אבל איך זה מוקצה הרב? היא לא, מה מוקצה? הענבים מוקצה, אבטיח מוקצה, עוגיות מוקצה. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, גם זה שולחים לשכנים. קצת איזה צלחת חמודה, קצת ענבים, קצת אבטיח, קצת מלון. שים כמה עוגיות, אתה יודע, שכן שלך השם יעזור. עד שהוא העונג שבת, מתי יהיה לו? יש משפחות מסכנות שאין להם. שלח לו את הצלחת, תגיד לבן שלך, תגיד לו, לך צדיק, לך. תפוק שם בדלת, תפתח את הדלת, תגיד לו, אבא שלח לך. זה צדקה. צדקה תציל ממוות. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי שיעשה צדקה בכל יום, בכל יום, כוונתו לומר גם בשבת, גם ביום טוב, גם בראש חודש, כל הזמן לעשות צדקה. כל הזמן, הבן ישחי שאומר ויברך דוד, היה מכוון על התמרים, היה מכוון על העוגיות, והיו צדיקים ממש עם התמרים, ואתה מושל בכל שתי תמרים ועוד תמר. כמו שתי מטבעות. שאדם מפיל שתי מטבעות ועוד מטבע. ככה עושים בשבת עם תמרים, עם עוגיות. ואתה מושל בכל, היו שמים את הצדקה. שכאלו מחזיקים את הקערה ביד. זה בסייעת הנשמע, לפני שיוצא לבית כנסת, אומר רק את הפסוקים. ויברך דוד את אדוני אלינו כל הקהל. אתה מושל בכל, מכוון על הלחם הזה, על הסעודה הזאת, שהוא שולח אותה לצדקה. ומי שעושה צדקה ביום השבת, אומר הזוהר הקדוש, לית מן דימחה בידי ועל מה דעתי. אין מי שיעצור אותו, לא בעל מדן ולא בעל מדעתי. לא יכולים עליו, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. ומי שיעשה צדקה בשבת, הרבה לא עושים צדקה בשבת, אבל צריך לדעת, כל מי שיכול, כמה עוגיות, קצת לחמניות, קצת פירות, סדר הסקית, זה סקית בשבת אני שולח אותה. כל השבוע עושים, פה 50, פה 20, פה 30, כל יום אתה עושה צדקות, ברוך השם. בטיב עם הבריאות. בשבת אתה לא עושה צדקה. מישהו אומר לי, אבל הרב, אני עושה עם הילדים שלי, עם האישה, עם הילדים. מה, זה לא צדקה? הגמרא מסכת כתובות בדף נ', הגמרא אומרת, אשר עושה צדקה, אשרי עושה צדקה בכל העת. אומרת הגמרא, מי זה עושה צדקה בכל רגע? כל רגע. מי זה? אבא שמפרנס את אנשי ביתו. הילדים מכוסים, מלביש ערומים, יש להם את המיטה, יש להם את הכרית, יש להם את החלב, פותחים את המקרר, מוציאים את השוקו, משפריצים על הבית, ככה מלכלכים את הריצוף שאבא ברוך השם דואג להם. זה אשרי עושה צדקה בכל העת. אז מה אתה אומר לי עכשיו בשבת? אז אומר הזוהר הקדוש, זה פשוט, זה פשיטה. לא רק אצלי בבית, אלא גם בעזרת השם אצל השכנים. כל אחד ברוך השם דואג לעצמו. אבל זה חשוב גם לדאוג לאחינו בית ישראל. שכל אחד יסתכל ימין השמאל לבדוק, אולי יש איזה אברך, איזה משפחה שאין להם. כמובן שמברכים, זה מאוד חשוב. שיברכו, כי אם אתה תשלח אוכל למישהו שלא מברך, זה בעיה. זה בעיה, עשית עבירה, לא מצווה. כך כתוב בשולחן ערוך, אין מה לעשות. כך כותב מרן בהלכות צדקה, בסימן רש מם זין. תראו, מי סימן רש מם זין עד סימן רש נום תת, כל הסימנים האלו ביורי דעה, כל זה צדקה. כמה חשוב לעשות צדקה גם בשבת. ועם מי לעשות צדקה? בעיקר עם בני תורה. מאוד חשוב. העיקר אבל שיש שומר שבת ומברך על האוכל. זה מאוד מאוד חשוב. ואם הוא לא שומר שבת ומברך עדיין על האוכל, עדיין אפשר לעשות את הצדקה. אבל אם אתה תיתן לו ממון, הוא יכול לתדלק עם זה ולסוע עם זה בשבת. יעשה חז ושלום את ההפך. לכן צריך מאוד להיזהר, לעשות, להשתדל. כמה שזה יהיה אדם יותר הגון, ככה השכר של הצדקה יותר יגדל. כך כותב הבן איש חי. הבן איש חי יש לו ספר שנקרא נביא הצדיקים. שם מדבר על מעשה הצדקה. כמה זה גדול. פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. שהצדקה יש בה כוח גדול להביא את האדם לחיי העולם הבא. וצדקה תציל ממוות. אמר רבי יוחנן, אין מוות אל הגיהנם, אל הגיהנם, האש בגיהנם זה המוות האמיתי. כל איסורי דעלמא חולפים, נגמרים כלא היה. הכל כקליפת השום לעומת האיסורים האמיתיים בעולמות העליונים. וכשיהודי רודף צדקה וחסד פה בעולם הזה, בכל כוחו באמת, אומר רבי יוחנן, ינצל ממדינה של גיהנם. הר בליה, עזק, תראה מה זה, השתבח שמו בורא עולם. כל הרודף צדקה וחסד, קודשא בריך הוא ממציא לו ממון. יזכה לחיים, יזכה לפרי בטן, יזכה לכבוד,
יזכה לממון לעשות צדקות. כמה זה דבר גדול ואדיר. ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, וכיוון דאי ישד הנפיק מישד אל העולה, את ברכה בברכה דנאורה, כדין כל שאר אישין אחרנין נפקין, ותמנן בדוכתיו, ותיהיב לון רשותה להנרה. אומר הזוהר הקדוש, האש הזאת, אש הגבורה של המלכות, כן, יוצאת מאש הגבורה העליונה, התברכה בברכה דנאורה, מתברכת בכל הספירות העליונות, מהכתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות, כל הבחינות מתברכות, לכן כל אשר תפנה, תשכיל ותצליח, איך? בזכות שמירת שבת, בזכות ההבדלה, כל אשר תפנה, תשכיל ותצליח, למה? כי כל הספירות התברכו, כל ההיכלות וכל העולמות התברכו, כולם מוריקים שפע, והריקות תילחם ברכה, עד בלידי, למה? אתה שומר שבת ועושה הבדלה, וסייעתא דשמיא, תראו עד איפה הדברים מגיעים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ובאי אל הארכה בבוסמין כד נפיק שבת הררה, ויזהר האדם לריח ריח הבשמים, כי הנפש היתרה ומלווה אותה, ומתאבלת היא בצער גדול. יצא שבת קודש, יצא שבת, איזה צער. לכן אדם מרגיש את הדאון, את הירידה. יוצאת שבת, הוא מרגיש את הירידה. נכנס ככה, נכנסים ליום חול, והוא רחום מחפר עוון. איך מלווים אותה, איך מנחמים אותה את הנפש היתרה? זאת היא הנשמה היתרה הזאת שקיבלנו אותה, על ידי הבשמים. על ידי שאנחנו נברך בורא עצי בשמים, מזבה בשמים, או עננה, או שיבה, או הדס, או תביא לימון מהמקרר. אין לך בשמים, תביא לימון. מה מברכים על לימון? הנותן ריח טוב? בפירות, אז תביא לימון. מה, הרב, אפשר לעשות הבדלה על לימון? ודאי, למה לא? מה שיש לך, יש לך מנגו, מה יש לך שם? אננס. מה שמריח טוב, תביא אותו צדיק. הנותן ריח טוב בפירות, שיהיה איזה ריח טוב מהבריאה שבורא עולם ברא. ואם אין כלום, תביא בוסם. לא של אישה. תביא את הבוסם של הגבר, וסייעתא דשמיא, ותשים קצת, תלחץ כמה לחיצות, שיהיה קצת, אתה רואה את הדמעה של את המים, את הנוזל של הבוסם, שלא יהיה נספק בגוף. כי לברך על בוסם צריך שיהיה בו ממשות. שיהיה ממשות צריך שיהיה בו איזה 2-3 לחיצות. דמעה של בוסם. בעזרת השם יחזיק ביד ימין ויברך בורא מיני וסמים. נפקא מינה לכל אלו שמתבשמים ולא מברכים, הם עוברים איסור. כי הם נהנים מהעולם ולא ברכה. אז הרבה אנשים לא יודעים את הנקודה הזאת. אח שלי, אתה שם בוסם, לפני שאתה שם בוסם, שים שתי לחיצות על היד, שיהיה ממשות, תברך, ברוך אתה אדו, אלו מלך העולם, בורא מיני וסמים, תריח, ואז תשים עליך. אל תהנה בלי מה? בלי לברך. איך אתה נהנה בלי לברך? זה כמו לאכול בלי ברכה, אותו דבר, בדיוק. מה ההבדל לאכול תפוח בלי ברכה? שחז ושלום נשמה מגולגלת בפנים, והוא לא מתקן אותה, או מריח ריח של בוסם, בלי לברך. אתם מברכים, נכון שמים בוסם? שלא, זה חידוש. כל בוסם? כל בוסם, לא דורדורנט. דורדורנט בא להעביר מחילה מגבותכם, זה נקרא בא להעביר סירחון. הכוונה זהה ולכלוך וכו'. זה דורדורנט, למה אתם שם דורדורנט? שלא ריח וכו', ספיצתי, כל מיני וכו'. בוסם, הוא לא בא להעביר ריח. בוסם, הוא בא לתת ריח. אז כל בוסם שאדם נהנה מהריח שלו, צריך לברך עליו. יש שאלה פה? בטח שלא על זה בשירותים שהמספרי הזה. מישהו אמר לי, הרב, אני זה, יש את המי פסמים האלה. אז אני פעמים קצת בחוץ ככה, זה, פעם אחת הבנו את זה בהבדלה. אמרתי לו, ברכה לבטלה זה. למה ברכה לבטלה? זה מיועד לסלק לכלוך. לכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא בא אל הארכה בבוסמין כד נפיק שבתה. על דיסטלה כאוכה, יזהר האדם במוצאי שבת לברך על הבשמים עד שתסטלה כאוכה. מה זה אוכה? זה הנשמה היתרה שקיבלנו לשבת קודש. ונפשה דברנה ששתערת וארתולה בגין האוס הליכוד דיסטלק אוכה. הוא בא אל הערכה ובוסמין כאן נפיק שבתה, כאשר יוצא השבת יהיה מריח ריח, יהיה ריח טוב, עד יסתלק הרוחה. עד שנסתלק מהאדם הוא תוספת הרוח של שבת. ונפשה דברנה שהשתערה בארתולה.
מה זה ארתולה? הנפש של האדם נשארת ארתולה. מה זה ארתולה, רבי שלמה? ארתולה זה ערומה. עכשיו הסתלקה הנפש היתרה, זה בחינת העירום. כי כל מה שהייתה איתי, זה הייתה לבוש. זה הלבוש לחיי העולם הבא. אומר הזוהר הקדוש, די הסתלק הרוחה ונפשה דברנה שהשתערת בארתולה, בגין ההוא סליקוד הסתלק רוחה מיני, רק מוע וכו'. נפש יתרה, נתן הקדוש ברוך הוא באדם בערב שבת. מוצאי שבת נוטלה נאותה ממנו, שנאמר שבת וינפש. מה זה שבת וינפש? היינו שרים את זה בישיבה, אתה זוכר את השיר הזה? וי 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 וי. מה זה וי נפש? וי! וי הנפש הסתלקה! וי נפש! שבת וינפש. יש לך נפש יתרה, תדע לשמור עליה בשבת. אל תיחס, אל תדבר לשון הרע, אל תחלל שבת. תשמרי שבת, תהי מאושרת. את תהי מאושרת, השם ימלא משאלות ליבך לטובה. אתה תהיה מאושר, השם ימלא משאלות ליבך. זה רצוני, בטל רצוני מפני רצונך, אני בטל רצון אחרים מפני רצונך. יש לך משפט, יש לך עניין, יש לך עסקה, יש לך כל מה שיש לך מסביב. בוסים, מנהלים, לא יודע מה. כל מיני כאלה מציקים, מי אין לו כאלה שמציקים לו? רק מי שיושב בבית מדרש. זכה אחת שאלתי מעת אדוני אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, בסייעת הדשמי, אבל כל אחד צריך את הישועה הזאת של לבטל רצון אחרים מפני רצוני. כדי להצליח ולטפס ולעלות בצורה טובה כמובן, בקדושה, בטהרה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אשדד בשבילך את כל המערכות. בתנאי שמה? תסמכי אותי, תשמרי שבת, קבלי על עצמך באמת את הצניעות, את השבת, ותראי איך אני אעשה את רצונך בלבב שלם. בלבב שלם, כמו שהלב שלך רוצה, אני אעשה את זה בשלמות, בעזרת השם יתברך. משיך הזוהר הקדוש, כתיב הירח את ריח בגדיו, וי ורחהו, אי קרא כמו אבית מר, אבל תחזה, וחיו כי אומה דה נפשה, בגידי ומילה דה אל לנפשה ולא לגופה. אצל יצחק אבינו שנכנס יעקב, מה כתוב אצלו? וירח את ריח בגדיו, וי ורחהו. יצחק אבינו מברך את יעקב, שהוא נכנס לקבל את הברכות. אי קרא כמו אבית מר, אבל זה פרשו רבותינו. תח הזה ריחה יהיו קיומה דנפשה. הריח הזה זה קיום הנפש. בגין דיום מילה דהי לנפשה ולא לגופה. שהדבר הזה נכנס לנפש ולא לגוף. כמו שאמרו כל הנשמה תהלליה. הללויה. הללויה. זהו הדבר שהנשמה נהנית ממנו. ואומר זה הריח. זה הריח. הריח זה דבר שמרפא את הנפש. לכן חשוב שתריחו תמיד דברים טובים. תיזהרו, תברחו דברים שהם סרוחים. אם יש איזה נבלה, איזה משהו, מהר אדם יסגור את האף, מהר ככה יחסום, לא יהיה מצב שהוא מריח את זה, כי זה פוגע בחוש הריח. וחוש הריח זה חוש של הנשמה. כתוב שאדם נפטר מן העולם, יש גן עדן תחתון וגן עדן עליון. כך כותב הבן איש חי הקדוש בספר, בן איש חי הלכה. זה ההלכה, שולחן ערוך בן איש חי. שנה ראשונה, פרשת ועת חנן. כותב הבן איש חי שיש גן עדן תחתון ויש גן עדן עליון. כשאדם נפטר מן העולם, שמה שלו נכנס לגן עדן תחתון, ובגן עדן תחתון נהנים מהריח. כל הנשמה תהלליה, הללויה. גן עדן עליון זה מהעיניים. צדיקים יושבים מטרתיהם וראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. זה האור האלוקי, לראות את האור, יש בו הכל. אבל בשביל זה צריך בעזרת השם לחזק את חוש הריח, להגיע לגן עדן התחתון לפני שאדם עולה לעליון. בעזרת השם צריך לחזק את העניין של הבשמים. לכן תמיד אמרתי, נתתי עצה טובה. מי שיכול תמיד יהיה לו על השיש, נענה, הדסים, לימונים. יהיה לו לימון, הדסים, נענה, כן בכוסות, פלסטיק, לא משנה מה, קצת מים, ישים את זה. ובמשך היום הוא מברך תמיד. לוקח את הנענה, בורא יסבה בשמים. לוקח את ההדס, בורא עצה בשמים. לוקח את הלימון, בורא, הנותן ריח טוב, בפירות. יש שם בוסם גם של גבר, שם גם בצד, לוקח, נותן שתי לחיצות לכף היד, מברך בורא, מיני,
בסמים. תראה כבר ארבע ברכות, יש לך בכיס. ארבע ברכות. יצאת, נכנסת, הלכת בחוץ, אז סידור, 10 דקות, 15 שעה, אתה חוזר, אתה יכול לברך עוד הפעם. אם אדם יהיה עקבי, יכול לברך הרבה פעמים את העניין הזה של הבסמים. ותדעו לכם שהדבר הזה מאוד חשוב לנשמה. מאוד. שאדם ישתדל מאוד להריח תמיד ריח טוב. ממש. וזה לא הדורדורנט ולא הספרי של השירותים, כמו שאמרנו, מחילה מגבותכם. בסייעת הדשמה. ויהיה אדם רגיל שתמיד יהיה לו את זה על השיש. מי שיכול, תמיד יהיה לו את הבשמים על השיש, ותמיד השם ישמור עליכם ויחזק את כולכם, אמן, ותמיד יברך וירפא את הנפש, רוח ונשמה שלו. ותזכרו תמיד שאתם מברכים, תזכרו את הזוהר הקדוש. אתה תופס את הנענה? מה זה נענה? בורא מה? עזבה, עשבים, זה הבושם, שריך. זה הבושם, הנה, נותן ריח טוב הפירות, זה על הלימון. הדס יש לו גזע, תמיד תדע, יש גזע שושנה, יש לה גזע, זה עצה. חידוש גדול, הרבה אנשים לא יודעים שהשושנה, השושנה היא נקראת עצה, בסייעתא דשמיא. אז אמרנו, כשהאדם מברך עצה, יצייר במחשבה שלו את הנוף בדבריה, בצפת. עצה, יראה את הערים מלאים עצים. ברוך אתה אדו אלו מלך העולם, בורא עצה בסמים. יכוון על כל העצים בעולם. אז יש לו זכות גדולה מאוד. לברר את כל הניצוצות קדושה בכל העולם, כי הדיבור הולך ונשמע בכל העולם. עכשיו שומעים אותי ברוסיה, בארגנטינה, בתאילנד, במרוקו, בולגריה, מיאמי, לוס אנג'לס, מקסיקו, בכל העולם. אם אני אפתח עכשיו טלפון, הדיבור מגיע לכל העולם. כפטיש יפוצץ הלאה, אומר הזוהר. שהדיבורים האלה מגיעים בכל העולם כולו. אז אם אני אומר, ברוך אתה אדו אלו מלך העולם, בורא עצה בסמים. ואני אכוון במחשבה על כל העצים בעולם. אם אני תופס את הנענה, יסבה, אין בעיה. ברוך אתה אדו אלו מלך העולם. אני מכוון על כל העשבים בעולם, על כל העשבים שנותנים ריח בעולם. וגם הלא, אבל בעיקר על אלו שנותנים יותר. בורא יסבה בסמים. ככה אדם יברך, מחזיק את הלימון ביד. המוישה, פעם כיוונת את הכוונה הזאת? חיית משה. חידוש גדול זה. פעם כיוונת בחיים שלך את הכוונה הזאת? תראה מה אומר רבי שמעון בר יוחאי, יכוון על כל הבריאה כולה. מחזיק את הלימון ביד, מכוון על כל הפירות בעולם. הנותן ריח טוב בפירות. כל הפירות, המנגויים, אננס, גויאבה, כל מה שיש לו ריח טוב, כל מה שחביב עליכם. בסייעתא דשמיא, השם ישמור עליכם, אמן. ככה האדם יזכה להרבות גבות שמיים. עצה את כל העצים בעולם, יסבה את כל העשבים בעולם, נותן ריח טוב בפירות, כל הפירות בעולם. בורא מיני בשמים, כל סוגי הבשמים בעולם, כל הבשמים, הכל אני משבח את בורא עולם. יש חזק ביותר. ויש בזה תיקון נפש עצום מאוד, מאוד, מאוד. לכן אדם קצת יעריך בזה, נוטע, בורא, עצה. וינסה לצייר בדעתו ככה, פעם הוא ראה איזה נוף, ככה איזה ערים, מלאים בעצים. ככה מה שיוכל, בעזרת השם, מכוון על כל העצים בעולם. על כל הפירות בעולם, על כל הנקטרינה, כל התפוזים, כל הפומדות, כל הפירות, כל מה שהשם ברא, ישתבח שמולד. יש כאלו שיש בהם ריח, יש כאלה שאין בהם ריח, אבל יש את הפירות. זה לענות בהם בני אדם, יתגדל ויתקדש מרבה. אז זה ככה במאמר מוסגר, בסייעתא דשמיא. אומר הזוהר הקדוש תחת זה כתיב, וירח את ריח בגדיו, כמו היינו לבושין דאדם קדמאיו. שהבגדים האלו שהיו על יעקב, הבינו שהוא נכנס ליצחק, אלה הבגדים של אדם הראשון. ריח גן עדן. ריח גן עדן, יאיב לקודשא בריך ולהלבשה לון. בגין דאה קדחה באדם, יתעדה מיניהו לבושי הכירה. כשחווה האדם יתעדה מן הלבוש היקירה. מסתלק ממנו. כשאדם חוטא, מסתלק ממנו הלבוש הרוחני היקר הזה. דתלבש בקדמיתא, קדה אלה בגינתא דעדן. ולבטר דחה ולביש לה בלבושה אחרה, לבושה קדמאה, דתלבש באדם בגינתא דעדן. יהיו אהבה מעינון רתיחין, דעיקרון אחוריים, ועינון לבושין, דעיקרון לבושי תופרה. זה נקראים לבושי הציפורניים. השם ישמור עליכם, אמן. סכול חיים טובים, אמן. גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן.
לכן שאדם ידע, כל זמן שאתה שומר ברוך השם ונזהר לא לפגום בעיניים, לא לפגום בדיבורים, לא בלשון הרע, לא בכללות, ניבול פה, שומר על הברית, נזהר מריאות אסורות, מהאינסטגרם, מהפייסבוק, מכל המרין בישין האלו, מכף הקלע האלו, כל זמן שהוא נזהר, אומר הזוהר הקדוש, אז הלבוש הרוחני עליו, עוטף אותו. ברגע שהוא חוטא חס ושלום, יתעדה מיני, יתעדה מסתלק ממנו. אם אדם היה רואה את זה, היה בוכה, היה לו צער גדול. אבל יש ניסיונות, כל יום יש ניסיונות. ואם הוא שומר על העיניים, בא לו עכשיו בחורה עולה למונית, שתבח הבורא בכל העולמות, איליה נהג מונית, איליה, שתבח הבורא בכל העולמות, רבי איליה היקר, עכשיו עולה לו עכשיו בחורה, רבנית, זה וסייעתא דשמיא, מה לעשות, צריך פרנסה. אז איליה תמיד יהיה חכם, ישים להם תיק ככה בכיסא קדימה, קודם כל שיעלו מאחורה. הנה פה זה מאחורה, יש פה תיק, סייעתא דשמיא. אדם כל תעופי אחורה. עוד עצה כן, צדיק. שעולות הרבניות, ישים להם את הרב מנחם אדרי בדיסקונקי. אשריך. סייעתא דשמיא. אשריך. אז זה כשבא ניסיון, ואיליה עכשיו עוצם את העיניים, לא מסתכל במראה. כן, הרבנית מדברת, קצר איתה בדיבור גם. מה הוא זוכר, אומר הזוהר הקדוש? איי, איי, איי. כולם רואים עכשיו את איליה בשמיים, הבבא סאלי הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מיר בעל הנס, מרן החידה, בן איש חי, רבי נחמן מברסלב, כל הצדיקים, רבי חיים סינואלי, זכר צדיקים, קדושים טהורים לברכה, ועכשיו הוא עומד בניסיון הזה, אתם יודעים מה קורה בשמיים? יוצא קרוז עכשיו בשמיים. אם עכשיו איליה עומד בניסיון, עכשיו איליה אני גוזר עליך השירות, גוזר עליך שפע פרנסה, שלא תצטרך כל היום להתארתר. איזה שתי נסיעות, איליה סוגר את כל השבוע בעזרת השם. השתבח הבורא בכל העולמות. יגדיל תורה ויאדיר, יזכה לתשובה, יזכה לקדושת הברית, קדושת העיניים, המחשבה, סייעתא דשמיא, וכל אחד בעבודה שלו, כל אחד בעניינים שלו. זה בסופרים, והוא במונית, והוא בזה, ושם. כל אחד במקום שלו. יש ניסיונות, יצר עם מתחפש לכולם. אז אומר הזוהר הקדוש, אילין לבושין תדחן מיני. זה תדחיין. זה בר מינן, מסתלק ממנו, לא עלינו, לא עליכם. כדבה בגינתה דעדן, כל עינון רתיחין וכל עינון משרין קדישין, כולה עושה חרין ללה אדם, מתנתיר מכולה ולהווה יחיל מילה, בישה להתקרבה בעדה, אבל אם הוא שומר, לה יחיל, מרעין בישין להתקרבה בעדה, לא יכולים להתקרב אליו הגזרות הקשות והרעות, והמשחיתים והמלאכי חבלה, לא יכולים להתקרב אליו. למה? כי הוא... ברוך השם, שומר על עצמו, משתדל עם סור נפש להשם מטבח, אם זה תפילין, אם זה צדקה, אם זה ברוך השם, כיבוד הורים, אם זה עניין של לימוד תורה, תיקון הכללי, כל דבר שאדם עושה ברוך השם, הכל קודש קודשים, הכל עולה לזכות. אומר הזוהר הקדוש כיוון דרך אבד, תעדו מינינו לבושים. כאשר האדם מתחייב והצטלקו ממנו הלבושים, דחיל, תודה רבה, דחיל ממילין בישין, ויסתלק ומיני עינון משריין קדישין. ולא ישתרו באלה עינון ראשי תופרד אצבען. סחרן לא לתופרין, סחרנד איזה אומה אחריו. ותר עבד אלה אדם לבושין אחרינים, מתרפא אילנין גינתה דעיידן דערה. דעה בקדמיתה עבו עינון לבושין, ועינון אחוריים וגינתה דעיידן דלילה. ועשתה מגינתה דערה ונפיק מגינתה. אומר הזוהר הקדוש, כמו שהאדם הראשון הסתלק מגן עדן, באותה עבירה שהוא עשה, ככה אותו דבר שהאדם עושה עבירה, הוא גם מסתלק מהגן עדן. גם הלבושים הרוחניים של הנשמה, שזה השמחת חיים של האדם, הביטחון של האדם, הרגשה טובה של האדם, מרגיש טוב, איך אתה מרגיש? וואלה, לכיף, הכל טוב, שמח, מאושר, זה הלבושים של הנשמה. מאיפה בא לו עכשיו האושר הזה? ויש לך, תשאל אותו איך אתה מרגיש, יגיד לך על הפנים, אל תשאל, בעצבות, מראה שחורה, חס ושלום, והוא רחום מכפר עוון. כל זה לבושים, לפי המעשים של האדם, הכל תלוי לפי המעשים של האדם. מסיים רגע בדברי הזוהר הקדוש, את הדיבור הזה, סייעתא דשמיא דינו לבושין אבו סלקין רכין ובוסמין דגינתא. דנפשה מתיישבה באור וחדה באור דאו דכתיב, וירח את ריח בגדיו ויברכהו, וירח את ריח בגדיו. איך כתוב, אומר הזוהר, יבוא משיח ויריח כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד לפי המעשים שלו. אם יש לך מעשים טובים, יש לך לימוד תורה, יש לך כיבוד הורים, שמירת הברית, בקדושה, בצניעות, יריח אותך המשיח, וירח את ריח בגדיו,
ויברכהו, יזכה אותך לברכה. איזה ברכה? הברכה המשולשת, יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך וחונך, שא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אותו דבר קודשא בריחו. קודשא בריחו, מריח אותנו הריח. כל אחד איך מריח. כולנו בבחינת עצב וסמים. אדם נקרא עץ השדה. וכל אחד איזה ריח הוא נותן. לפי המעשים, איזה פירות. מה הוא נותן. איזה פרחים, איזה עלים, איזה ענפים, איזה שורשים. אם זה הכל נקי וטהור, או שיש גם רקובים, שיש גם עם תולעים, חס ושלום, לפי המעשים של האדם, והוא רחום מכפר עוון. אבל אם יהיה עשה מעשים טובים, ויהיה בתשובה בדרך השם יתברך, וירח את ריח בגדיו, ויברכהו. אומר הזוהר הקדוש, בגין דקת נפק שבתה. לכן אומר רבי שמעון ברוך הוא שיוצא השבת, בא אל האחה בבוסמין, צריך האדם להריח בסמין, ולהתיישבה נפשי באורחה, על האורחה אילה קדישה אסתלק מיני. באורחה מעל יד בוסמין יהיו הדס. להקיו מדעתה קדישה. דויש מדי נפקין מיני הדס יהיו. דיו קיו מדי נפשה גם נדי לעילם. קיימה מאורית תולה נשתרת. שאדם מריח ריח טוב, אז כאילו מלביש את עצמו בבגדים. כי מה קורה מוצא שבת? הוא נהיה ערום. ברגע שהוא מריח על הבשמים, הוא זוכה בירח את ריח בגדיו, הוא זוכה לבגדים. ומה? ויברכהו, יחול לו ברכות על ראשו. עכשיו אנחנו אומרים קדיש צדיק. יש על מלכות שמיים קדיש. תזכו בעזרת השם. שתי דקות קדיש. בעזרת השם יתברך. ממשיך הזוהר אומר, כאן נפק שבתה. תלבש אדם בעינו לבושין גינתה דעדן דערה. דסלקין רכין וסמין לקיים הנפשי. על האורוחה קדישה אלאי הכירה דסטלק מיניה, והדסי הוא קיומד הנפשה ודאי, גוונה דאילאה דקדמיתה קיומד הנפשה. אומר הזוהר הקדוש, על אותו הרוח הקודש, העליון והיקר של הנשמה היתרה, שמשמחת את האדם, היא מסתלקת ממנו, ויש בזה חיסרון גדול, והדסי הוא קיומד הנפשה ודאי, והדס זה קיום הנפש, כי גוונה היא לעד התקיימה קיומה דנפשה. כמו למעלה העליון, ההדס העליון. זה חסד גבורה תפארת. שהוא סוד ההדס, מתקיימת הנפש, שהיא סוד המלכות. נכון, בסוכות שמתם לב, אנחנו לוקחים הדס משולש? שמתם לב, הכל משולש, משולש? הכוונה שהעלים יוצאים מכן אחד. שזה חסד גבורה תפארת, זה ההדס. אז משם הנשמות באות. זה הבחינה של המלכות. ואם אדם מריח את הבשמים, הוא ניצול ממרה שחורה. תראה מה אומר הזוהר. הוא ניצול מחרדות, מפחדים, מדברים רעים, ממרעין בישין דאלמה. מדברים רעים. בזכות מה? בזכות שהוא מריח ריח בשמים. אז יש בזה עניין גדול, יש כאלו מזלזלים בזה ולא עושים את זה. לא מריחים. גם כשמביאים להם את זה, הם עושים ככה, מעבירים את זה. תריח, מה אתה מעביר? עושה מקרב לאף נגע באפורים. לאין עניין לגעת באף, יש עניין להריח. שאדם ייקח שחטה טובה בעזרת השם יתברך, ואם יאכול גם שלוש פעמים, כנגד נפש רוח ונשמה. ככה, שלוש פעמים. נפש, רוח ונשמה. ככה גם בשבת שאדם יריח את הבשמים. ואז יגיד ריח ניחוח, של אדוני יתגדל ויתקדש שמרבה. אומר הבן ישחי הקדוש, ריח ניחוח היא של אדוני. כשאדם מריח את הבשמים, יגיד הפסוק הזה, ויהיה שם את כל הסודות של הריח בפסוק הזה. איך הפסוק הזה? ריח ניחוח היא של אדוני. מה שאתה אומר בכתורת, בסייעתא דשמיא. שתי שורות סיימנו בסייעתא דשמיא, נברך את כולם לחיים טובים. חזק. בדיבורים האלו, בעזרת השם יתברך, אשריך. הנה הביא הדס הצדיק הזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא עצי בשמים. אמן. זק וברוך. זה עוד מעט תעביר להם שלא יהיה ביטול זה. חזיקינו. סייעתא דשמיא. אומר הזוהר הקדוש,
אנחנו מקופפים את האצבעות, נכון? כשמושיטים את היד כשאנחנו אומרים בורא מעורי האש, אז אנחנו מושיטים את היד ככה, עושים ככה בצורה כזאת, יש כאלו עושים ככה. דרך כלל זה נשים עושות ככה, ככה. עושות ככה, לנר. צריך לסגור את האגודל, אתם רואים מה אני עושה? סוגר את האגודל וסוגר על האגודל את האצבעות. בצורה כזאת, נכון? היד פתוחה, מכניס את האגודל וסוגר בצורה כזאת. עם ישראל נמשלו לאגודל, לבוין, ואומות העולם לאצבעות. אז אנחנו מכסים את עם ישראל וזורקים את אומות העולם לאש. יש? שיפלו אומות העולם תחת עם ישראל, לעולם. אמן. לכן כשאדם מסתכל, עושה ככה בצורה כזאת, גודל בפנים, אצבעות סוגר, ומסתכל ככה על הציפורניים. מסתכלים על הציפורניים. מה צריך לכוון, רבי משה? מה אתה מכוון כשאתה מסתכל על ציפורניים באש? להבדיל בין הציפורן לבשר. רבי משה אומר להבדיל בין הציפורן לבשר. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זאת אומרת זה, כאילו זה ענה, זה הכוונה ענה. הגמרא אומרת להבדיל מטבע, שאתה מסתכל על מטבע, יודע להבדיל 10 אגורות ל-10 שקל. אז אותו דבר אתה אומר, על דרך זה להבדיל בין ציפורן לבשר, אני יכול לראות באור הזה, ונקרא שאני נהנה מהאש הזאת. ישבנו את דבריך, ועזרת השם יתברך. אשריך. אבל זה נכון שצריך ליהנות לאש. מה צריך לכוון שיהיה לנו ברכה? אומר בעל התורים הקדוש, ויש עתר את זקנים. כשאדם עושה בצורה כזאת ומסתכל על האש, רואה את הציפורניים מחבב. כמו שהציפורניים פרות ורבות, כך השבוע שלי יהיה פרה ורבה. אי אפשר לעצור את הגדילה של הציפורניים, ואתה רואה איך הם גודלות מהר. ככה מהר תהיה לנו ברכה לעולם אמן. ועוד דבר, כשאדם עושה ככה בציפורניים, נכנס ככה עם היד, שיראה גם את הסרטוטים של היד. על היד יש לנו סרטוטים. כשאתה מסתכל ככה בנר, אתה מאיר את הסרטוטים. הסרטוטים בכף היד, על פי הזוהר הקדוש, זה המסלולים של החיים של האדם. איפה יגיע, איפה יהיה, איפה הוא צריך להתעכב. שלא יהיה בתי סוהר, לא יתעכב באיזה בית סוהר, שנתיים, שלוש, גם זה רואים בסרטוט. שלא יהיה לו גירושין, שלא יתעכב שם בגירושין. שלא יהיה אסונות, שלא יהיה צרות, הכל בסרטוט של היד של האדם, בכף היד. לכן כשהאדם מושיט את היד לנר להבדלה, חוץ מזה שהוא נהנה לנר, הנה אני יודע לזהות בין 10 שקלים ל-10 אגורות, זה נקרא אני נהנה. אם זה כזה בצורה כזאת שאני יכול להבדיל, נקרא שאני נהנה לאיש. או כמו שאמרת, בין הציפור לבשר, אני יכול לראות. זה הפשט, שאני נהנה לאש, מוצאי שבת, אני עכשיו מותר לי להשתמש מלאכת האש, וירחתי, הודיתי לבורא עולם, עכשיו המלאכה מותרת. שבת, שבת ואי נפש, לא תעשו מלאכה. במוצאי שבת, האש זה המלאכה. זכר למה שהאדם הראשון לקח שני אבנים ושחק אותן, וברא את האש, כמו שאומרת הגמרא בפסחים. לכן אנחנו מברכים במוצאי שבת שנברא, אדם הראשון ברא, מתי נברא האש במעשה בראשית? במוצש. לכן אנחנו מודים להשם יתברך ומברכים במוצאי שבת קודש. אז גם להתקרב לאש ולא מרחוק, כי מרחוק אתה לא יודע, בוא נגיד עכשיו מחבים את האור, אין כלום, יש רק את הנר הקטן הזה, אתה לא יודע להבדיל, אתה לא תדע להבדיל בין 10 אגורות ל-10 שקלים. אז כל זמן שאתה רחוק ולא יודע להבדיל, אז אתה לא יכול ליהנות, זה לא נקרא שאתה נהנה מהאש. לכן גם הברכה תהיה ברכה לבטלה, צריך מאוד להיזהר. לפעמים אדם יושב רחוק, מדליקים את הנר שם, הוא מסתכל עליו, עושה לו אהלן, אהלן ועשה אהלן. אהלן ועשה אהלן, מה זה? תקום, או שתקום, או שיביאו לך את הנר, אבל חייב להתקרב קצת, אם לא, שלא תהיה ברכה לבטלה. צריך להיזהר מזה. אז לפי מה שהרב אומר, בבתי כנסת לא יוצאים ידי חובה, רק בבית שלו. בבתי כנסת אפשר לצאת ידי חובה, רק תתקרב. אני אתקרב לאש. מטר, שתיים זה מספיק, בסדר. דבר על מי שיושב רחוק והוא עושה לזה ככה עם היד, מרים את היד כאילו הוא עושה שלום. ברכת ברכה, יש פה ברכה מעורי האש, לא נהנית, זה ברכה לבטלה. ולשיטת הזוהר הקדוש, האש הזאת, יש שש מצד התאומה, מצד הסיטרא אחרא, ויש שש מצד הקדושה. האש הזאת מצד הקדושה, הסנה בוער ואיננו מוקל. זה אש טובה. אש ששומרת, מגנה מפני הנחשים, הקרבים, מכל שטן, מכל פגרה. ויש את האש של הסיטרא אחרא, שאדם מדליק את המצית, האש בשבת, אותו רגע הנשמה שלו נופלת למטה לקליפות,
ואז באים לאדם חרדות ופחדים וצרות, ולא עלינו לא עליכם, והוא רחום מכפר עוון. לכן שבת זה כל התורה כולה. מן דנתיר שבת, נתיר אורייתא כולה. מי שומר את השבת שומר את כל התורה כולה. מן דמחלל שבת, מחלל אורייתא כולה. לכן צריך מאוד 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 להיזהר שאדם לא יחלל שבת. מאוד. בין איש בין אישה, כולם חייבים בשמירת שבת. בציווי מלך מלכי המלכים, ואם אדם חס ושלום לא שומר שבת, אין לו חלק חס ושלום לחיי העולם הבא. וללמוד הלכות שבת, בורר. ללמוד הלכות שבת, בורר, מחבס. כל הדינים האלו של גוזס, תהיה אדם איך הוא גוזס, ציפורניים בשבת, כוסס אותם. מאוד להיזהר, מטריה בשבת שאסור לעשות. בטח, מוקצה, אוהל, כמה סיבות וכו' וכו', כן, ודאי. כל העניינים שאנחנו כל הזמן צועקים שאדם ילמד הלכות שבת, הלכות שבת, הלכות שבת, ובעזרת השם יתברך הרבה קיבלו על עצמם ללמוד הלכות שבת. לכן אמרנו בעזרת השם יתברך שאדם יסתכל בציפור נעים, כשם שפרות ורבות ככה אלי שבוע פרה ורבה, והסרטוטים בידיים, שעושה ככה הוא רואה את הסרטוטים, יאיר את האור בתוך הסרטוטים בידיים, שבורא עולם יאיר לי את הדרך בחיים. האר דרכי לפניך, יתגדל ויתקדש שם רבה. יש? השתבח הבורא בכל העולמות. אומר הזוהר הקדוש, באי שעתא דקא מברכין על אישה, הזדמנן ארבע רתיחין ארבע משריין לטאטא, לאן הרע מהו אישה מברכה, ונו נקרון מאורי האש. בגין כך, באין עליה כפייה ארבע אצבען דידד ימינה. דווקא ביד ימין, אומר הזוהר הקדוש, כופה אותם ככה בצורה כזאת כמו שהראינו לכם, ובעזרת השם מקרב את יד ימין לנר, ומכוון, כשם שהציפורניים פרות ורבות, ככה שהוא היה פרה ורבה, ולהאיר את המסלול, את הסרטוטים בכף היד, בעזרת השם יתברך. ועוד אומר הזוהר הקדוש, עוד אומר רבי שמעון בר יוחאי, כדי לקבל את האורות והברכות מאש המלכות, כן? זה על ידי שאדם מדליק נר במוצאי שבת, ולא בשבת. אומר הזוהר הקדוש, ולהנרה לון מגועה וגנאורה, דשרגה דמתברכה, ואינון אצבען רמז לאינון מאורי האש. דנערה ושלטה מהו נאורה, דשרגה דמתברכה. בגין דינון דרגיל את התא, קדח זה ברנש, אצבען קמה הו נאורה, דשרגה. בא אליה, קביה לון קמה, בגין דיון נאורה שלטה עליו, ואינון נערין מיני. אבל צריך לדעת, אחים יקרים. כשאדם מקבל תאור, כשאדם מברך בורא מאורי האש, הוא מקבל גם ברכה, שמירה, הגנה, הצלה. יש בזה עניין גדול. עכשיו, אם אין לי אש, זה מעכב את ההבדלה? לא מעכב. אז אני מברך גם בלי אש. מברך כל ההבדלה, מדלג על מאורי האש. אין לי יצא, אין לי יסבה. גם אותו דבר מדלג. מברך את הברכה של ההבדלה, מבדיל בין קודש לחול, ואחר כך, במשך הלילה, הוא יכול כל הלילה לברך. זאת אומרת, אם ימצא אש ב-12 בלילה, ב-2 בלילה, ייקח את המצית, יברך וידליק. אם ימצא עצה, יסבה, זה לא בעיה, זה תמיד אפשר. עצה, יסבה, זה לא בעיה, לברך על הריח תמיד אפשר. אבל בורא מאורי האש, הוא יאכל כל הלילה, אם לא מצא. הזוהר הקדוש אומר, מחזרין על זה. מה זה מחזרין? אם לא היה לך, תחפש. כי יש בזה עניין גדול על פי הקבלה. להרחיק ממך את כל המזיקים. מאוד חשוב. ודברים שצריך להיזהר בהם בהבדלה, זה כשעושים הבדלה, פתאום האישה כמה עושה כלים. רבנית, בואי תשבי, לא, אני שומעת. אין דבר כזה בעולם. בזמן הזה, או שעושה קידוש, היא בסלטים עם הכרוב והלימון והמלח. היא רוצה שיהיה עוד סלט על השולחן. הכל טוב ויפה, זה חשוב מאוד שיהיו סלטים. כל עוד סלט ועוד סלט, זה בסייעתא דשמיא בשמיים רעש גדול. זה כבוד לבורא עולם, אבל לא לשכוח את העיקר. הקידוש, בזמן שאתה שומעת קידוש, את מתעסקת, זה לא טוב. כי שומע כעונה. אם את שומעת, זה כמו שאת מברכת. אם אתה שומע, זה כמו שאתה מברך. אז אסור להתעסק בכלום. כמו שאדם ביקד המזון, מתחיל לסדר את השולחן. ואיך, האלה זה נותן לבית העולם כולו, בטובו, בחן בחסד, ברווח ורחמים רבים. תראו אותו, מה זה, את הצלחות, מרכז, זה, מסדר, מה הבעיה עכשיו? זה היצר הרע. יגר אדוני בך השטן וידום לב. אמן. למה עכשיו להתעסק? אסור להתעסק שמברכים, זה כלל. יש מחלוקת במצוות רבנן, אם אני עכשיו מברך אשר יצר, אם אני יכול עכשיו לקפטף את החולצה. נגיד, יצאתי מהמקווה והחולצה פתוחה. אסור לעשות את זה. לכתחילה, אסור לעשות את זה. שאדם לא יתעסק בכלום כל זמן שמה שהוא מברך. מי שאמר לי, הרב, אני נוסע לעבודה, כל בוקר אני מברך ברכת המזון בדרך בנסיעה. אמרתי לו, אסור לך לעשות את זה. למה? כי אתה נוהג. אתה לא יכול לברך ברכת המזון דאורייתא בנסיעה באוטו. אי אפשר, תעצור את הרכב בצד,
שלוש דקות על השעון. לפחות עד שתגיע לברכה רביעית, אחר כך רחמנו ישתבח על כסרי בודו, רחמנו ישתבח שמיים וארץ, רחמנו ישתבח בנו לדור דורים, זה בהמשך בנהיגה, אין בעיה. אבל עד וכל טוב, הברכה הרביעית, הטוב והמטיב, הזן את הכל, על הארץ ועל המזון, בונה ירושלים, והטוב והמטיב, ארבע ברכות אסור לאדם לברך בנסיעה. למה? זה ברכת המזון. אם הוא יברך בנסיעה, זה נראה שהוא עושה את זה בצורה ארעית. זאת אומרת, על הדרך, מה שנקרא. אסור. צריכה להיות בקבע, בריכוז, בעצימת עיניים, או בסידור, אבל לא להתעסק בשאר הדברים. מפה תבינו כמה זה חשוב בעזרת השם. וכל המברך בכוונה, הרי זה מה? מתברך. בעזרת השם מתברך. אז כל מי שרוצה באמת ברכה גדולה, ייזהר מאוד מאוד לכוון בברכות, ולא יתעסק בכלום בזמן שהוא מברך. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולבותינו, שנזכה כולנו בזכות רבי שמעון בר יוחאי, ורבי אלעזר בנו, זכות הזוהר הקדוש, לשבוע טוב כגן רטוב. גן עדן העליון, ונזכה לגאולה הפרטית והכללית, ויזכו כולם לזיווגים טובים, זרע של קיימה, פרנסה טובה, שלום בית, רפואה וחיים, תורה ויראת שמיים, חוכמה בין עבדה, ללמוד תורה לשמה, ונזכה שיתגדל ויתקדש, שמר הבא על ידינו ועל ידי זרענו לעולם ועד, ולא נבוש, ולא נקלם, ולא ניכשל לעולם ועד, כולם ביחד, ולא נבוש, ולא ניכלם, ולא ניכשל לעולם ועד. שיר קטן, מה שאוהב השם יתברך, שיר קטן, שבחים ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון. ברכי שעריך, כי חזק ברכי שעריך, ברך בנייך ובקרבך, ברך בנייך ובקרבך, ברך בנייך ובקרבך, הללי הללי אלוהיך ציון, הללי הללי אלוהיך ציון. לי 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 ביי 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 ביי, לי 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 לי. בשלמה, נכון שאת השופר לא הבאת? חיית סלומון, אפשר לקפוץ להביא אותו לעשות תאגדים באגף ככה לעבוד אותו? תן לו באגף, תן לו בבקשה. אשריך, הביא לנו את השופר, נאמר את ג' מידות רחמים, זכות גדולה, נעשה על מלכות שמיים בינתיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני.
דבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. עוד הרב, רגע, יש פה בחור קבוע בא לשיעורים קבוע עם האישה, שבוע הבא הם מתחתנים בעזרת השם, שיהיה בשעה טובה,
ישמח אתני מגל אמוני ישמר החמד אדוני שלדה ימלא נעמד ליבוב מגל וצילה יסה מבוב ויהיה אותו יאשר נתיבו צדיק וקדוש לברכה, אמן ואמן. צמח בני וחלקך, לא תיקח גם את שלך. צמח בני וחלקך, לא תיקח גם את שלך. השמחה תחייך העולם לפניך. השמחה תחייך לפניך, ללילי לילי מעשיר ומשמח בעולם הזה אורח מעשיר ומשמח בעולם הזה אורח לא בחיל ולא בכוח המקום יהיה לך שמחה לך שתי ברך את כולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, להביא גם על ידום המזמות שלמדנו לחפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר, יתגדל ויתקדש, שמר הבא! ועל מה דיברך ירותה וימליך מלכותה ויצמח קורקנה ויקרב משיחה אמן חי רכון ויום רכון וחדר חול בית ישראל בעגלה מזמן קרים ואמרו אמן אמן השמה רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך ויתפח ויתפער ויתרומה ויתנשא ויתאדר ויתעלה ויתעלל שמעת קודשה וריחו אמן לעילה מן כל ביחדה שיר הדת נשפחתה ונחמתה נאמירת בעלמה ואימרו אמן אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידיון תלמידיון דעסקים נורא איתה גדישתן דימיית ועד תלמידים בכל אדם ועד תארי אלא נאו לא נוכל חינם חיסדם ורחמים מנקודם אמר ישם היה רעב אמרו אמן יש אל אמר הבא מקשם היה חיים בשרה מישועה ונחמה כשזבר רפואה כולה עושה וחפרה ובח והצלה לנו נוכל אמר ישראל ואמרו אמן עשה שלום במרומה ומלאכה אמר יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד איש אדוני מבורך מאת אדוני שברך עבודו הקדושים עבור מצב יעקב משה ואהרון עושים דוד ושלמה וכל הגילות הקדושות לתאות מלא ברחמים וצעקות לכל הקהל הקדוש הזה יגידו לי מוקדנים ומשה בני המורים מהרשימה אחר כל השולחם וכל הצופים בנו מלכדה על מברך את חון ויזכר את חון וישמע בקלצלות החון תתברכון ותשתזבון מכל צער עד הרקטה ואם אמרת אדרוני וסעדכם ויגן בעדכם כל סוכות שלום עליכם ויתאמננו ביניכם מעבר ורחבה שלום ורעות ויסלק שנאת חינם ובינכם וישבורו לגלל מרם צבריהם ועל צבריכם ויזכה את כולנו לחיים ארוכים טובים תוקנים לתשובה שלמה רפואה שלמה זיווגים טובים זרע של קיימא שמחת חיים מתגדל מתגדש מרבה על ידינו ועל ידי זרענו לעולם בית ולא יתחלש מבנו לעולם בית ולא נמוש ולא ניקלם ולא ניקשן לעולם ועד אמן ואמן את שדה יברך
כולם לחיים טובים. אמן ואמן. ברוכים תהיו, שבוע טוב, אליהו נביא זכור לטוב, בזכות אורן ורבנו, צדיק יסוד עולם קדוש וטהור, רבי חיים סינואני, זר הצדיק וקדוש לברכה, והצדיקים גבורים פה. אמן ואמן.